גידי, מה אתה עושה פה? אין תוכנית היום. למה, מה התאריך היום? 31 במרץ. מה? סתם, עבדתי עליך, 1 באפריל. ערב טוב לכם. ערב טוב, ערב מצוין. סתם, 1 באפריל, אני שמח שבאתם, כולם משבקרים את כולם ב-1 באפריל. אפרופו 1 באפריל, הצלחנו להשיג את לוח השנה של הכנסת. והנה אנחנו רואים את חודש אפריל. גבירותיי ורבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה שלא קשורה כרגע למצב הכללי בארץ. מי עשה לוטו? בואו נעיר רגע אחד את הקהל הנפלא הזה! ונראה כאן שלוש ידיים מורמות. תן לי איזה מיקרופון, אני רוצה, פשוט לא, כי זה דבר מרתק. בכמה כסף, מי מילא? אתה מילאת? אתה לא, אתה מילאת? תרשה לי לגשת אליו רגע? בכל זאת תוכנית שלי, אתה יודע. למה? כמה השקעת? 100. ואתה מצפה לזכות לבד בפרס? לא. אתה מתחלק עם מי? עם אשתי. יפה. ואת אשתו? נעים מאוד, מה שמך? ליאורה. יפה. מה תעשו בכסף, ספר לי? 25 מיליון שקל. תקני רשת שילב. תקני רשת שילב? ברצינות, רוצה לקנות רשת שילב? ואז תהיה מאושרת? יהיה לך רשת? יש לך עוד שאיפות? יכטה? מטוס? משהו בסגנון. יכטה? אתה אוהב ים? אוהב ים. מי עוד השקיע פה? כמה השקעת? 20 שקלים. 20 שקלים. את יודעת ש-20 שקלים לא תזכי כלום. אני אומר לך, כי אני השקעתי 20 שקלים. את באמת חושבת שתזכי? גידי, אני אזכה לא ב-25 מיליון, אבל 12 יספיק לי. 12 יספיק לך? מה תשים 12 מיליון? הרבה. תני לי דוגמה אחת, כולם אומרים הרבה. אני אטייל בעולם, זה מה שחשוב. 12 מיליון, את יכולה לטייל בעולם 3,000 שנה רצוף. זה מספיק. איזה ארץ את הכי רוצה להיות? תאילנד. תאילנד? כן. ארץ מקסימה. הרבה. לא הרבה חיות, אבל ארץ חביות. מי עוד השקיע? סתם. עם נחמד ואני מגזים. מי עוד השקיע? מי השקיע הכי מעט? את? ואיך אני אגיע אלייך? איך אני אגיע אלייך? כמה השקעת? חצי טופס. היא עשתה. אני אומר בשמה, חצי טופס. שיהיה לך בהצלחה. רבותיי, אני חושב שסיכמנו את הסקר הזה בזה שרוב הקהל דווקא לא השקיע בלוטו, וזה נחמד, זה אנשים סומכים על עצמם שהתפרנסו לבד, יש להם את האשליה הזאת שהם יצליחו לגמור את החודש פעם. אני מקווה שכולכם יזכו, אומרים שהמספרים הכי פופולריים בלוטו זה 21, 11, 9, 3, 19, 18, 48. לכל המספרים האחרים יש סיכוי של 1 ל-10 מיליון. אלה שהזכרתי, 1 ל-7 מיליון. אז זה כיף, זה... כנראה שאלף איש בערך יקבלו חנינה, נושא אחר לגמרי, לכבוד חגיגות ה-50, ורובם יהיו עברייני תנועה. יום אחרי החג הכבישים ייראו ככה. לכבוד היובל, חבר הכנסת אבנר הדוגמן שקי הציע לאסור על בדיחות הדתיות, והצעת חוק זו כבר עברה בכנסת בקריאה מוקדמת. לפני שהחוק עובר, תשמע משהו שקי. רומני גנב, מרוקאי סכין ועיראקי פיג'מה נסעו ברכבת של יקה פוץ לחיפה. אומר העיראקי, מה השעה? עונה היקה, בדיוק נעלם לי השעון. אומר המרוקאי לרומני, אם אתה לא מחזיר לו את השעון, אני דוקר אותך. אומר הרומני, ולמה אתה חושב שהסכין שלך עוד אצלך, אה?
סוכנות החלל נאסא הודיעה שבגלל אורך האימונים הדרושים היא לא תספיק לשלוח לחלל אסטרונאוט ישראלי בשנת היובל. אבל נאסא, תקשיבו רגע! יש לנו כבר אסטרונאוט ישראלי מוכן, לא צריך לאמן אותו בכלל! סנסציית השבוע, דבר אמיתי, ויאגרה. זה כדור גלולה חדשה נגד אימפוטנציה שתביא תקווה חדשה למיליוני גברים בכל רחבי העולם. בשבועות האחרונים חלה עלייה של 21% בשערה של המניה של החברה שמייצרת את הגלולה, הר ונצפה בגרף העלייה. אביה... אביה של מוניקה לווינסקי אמר בריאיון שמוניקה מדוכאת, מנותקת מהעולם החיצון. טוב, זה הגיוני, היא פשוט התנתקה מהצינור שמחבר אותך לעולם, מחבר אותה לעולם, לא אותי. בואו נבכה רגע, נעמוד בשקט דום לזכר הבדיחה הזאת. מה, אני אמשיך אותה עכשיו את הנבלה הזאת? בשל משבר מורלי קשה, דרום קוריאה ביקשה מישראל עזרה בהעלאת מצב הרוח שלה. כאילו, מה? תחשבו רגע, הסתכלו עלינו, על מה שקורה אצלנו, אמרו, וואלה, אנחנו רוצים מצב רוח כזה, ככה, כמו שיש לישראלים. אבל לפני שהם פנו אלינו, הם ביקשו סיוע מורלי מארצות הברית. בהתחלה קלינטון התלהב, אבל אחרי זה הסתבר לו שהם אמרו מורלי ולא אורלי, אז הוא ירד מזה. המצאה חדשה לפסח. המצאה חדשה לפסח. גביע גלידה כשר לפסח זה מצוין, כי אחרי הפיתות לפעמים נורא בא ככה איזה משהו מתוק. חברת סוואץ'. חברת שוואץ' מוציאה לשוק שעון שהוא גם מכשיר טלפון סלולרי. מעניין איך זה יעבוד. הלו? מידי, מה השעה? 9:30. מה? אני לא שומע. 9:30. מה? 9:30. מה? 9:30. עזוב, תן את אשתך. רגע, זה בשבילך. הלו? מה? יא זבל, דבר בקול רם, לא שומעים. מה? לא שומעים כלום. ליאונרדו דקפריו תובע את פלייגרל במטרה למנוע מהמגזין לפרסם את תמונותיו בעירום. ליאונרדו, שוב אתה תובע? לא למדת שום דבר מהטיטניק? איזה בדיחה. איזה עוצמה. משטרת טורונטו. משטרת טורונטו החליטה להשמיע מוזיקה קלאסית במקומות בהם כנופיות מתכנסות כדי להבריח את הכנופיות מהמקומות האלה. תן לי את הכסף שלך, יא מניאק! כבר, אדוני, מיד. ובעניין סדר פסח, יש שאלה שתמיד הטרידה אותי. למה צריך להשאיר לאליהו הנביא את הדלת פתוחה? מדובר הרי בבן אדם שיכול להגיע מלפני 3,000 שנה, לרדת מהשמיים, לעבור בכל בתי היהודים בעולם בלילה אחד, ואת הדלת הוא לא יכול לפתוח. גילוי מדהים, רעל קטלני שפותח על ידי סדאם חוסיין לצורכי לוחמה כימית, יעיל להעלמת קמטים. ניסינו, זה עובד מצוין. הנה תמונה של לפני, אתם רואים? והנה אחרי. זאת אומרת, עד עכשיו לא נראה לכם שום דבר, הבנתי. אבל עכשיו זה נראה לכם, יפה. אנשים ישרים. אישה מניו זילנד גילתה חתיכת מכונית בגרונה שהייתה שם במשך 28 שנה. אם הייתה עושה טיפולי 10,000 כמו שצריך, זה לא היה קורה. אלף אברכים יפשטו בפסח על בתי חילונים, ועל זה נאמר, אלף אברכים לא יצליחו להחזיר אותי.
מצליח?